הידעתם? בשנת 2019 עד 2023 נערך המחקר הבינלאומי טימס להישגי תלמידים במקצועות מדעיים ומצא ירידה של כ-32 נקודות בממוצעי ההישגים בישראל. הנתונים הנ"ל מסכנים את עתיד ההייטק הישראלי. 12% מהמועסקים במשק עובדים בהייטק, והשאיפה היא לעלות ל-17%. הפוטנציאל הם התלמידים המצטיינים בתחומי המתמטיקה והמדעים, אלה שישראל הידרדרה מ-14% מצטיינים במדעים במבחנים ב-2019 ל-8% בלבד ב-2023. מה הבעיה פה בעצם? לימודי הביולוגיה בחטיבות הביניים ובתיכונים יכולים להפוך למייגעים ומשעממים. במקרים רבים, הסטודנטים מתקשים לתפוס ולהבין תהליכים ביולוגיים מורכבים. ובנוסף, בדור הנוכחי קשה לשמור על הקשב של התלמידים לאורך זמן בלמידת תוכן טקסטואלי נרחב כמו בלימודי ביולוגיה. הפתרון, Biofighters, an educational biology game exploring the immune system. אתם קו ההגנה האחרון, במלחמה בתוך גוף האדם. פיקדו על צבא תאי מערכת החיסון, בילעו פתוגנים כמקרופאג, מצאו את הנוגדן המתאים כדנדריטי, זמנו תאי B וניטרופילים כתא מסייע T. כל קרב מלמד ביולוגיה אמיתית בדרך שלא נראתה קודם. מהשחפת שמתנהגת כסוס טרויאני, להתקפות הווירליות החשאיות של נגיף הקורונה. ועל מנת לנצח את האויב, צריך ללמוד אותו. לימדו את החולשות והחוזקות של כל הדמויות במיקרופדיה, בה תוכלו ללמוד הכל על מערכת החיסון. שחקו ראש בראש במצב מרובה משתתפים, האם תצילו את היום כמגני הגוף? או שתגלמו את תפקיד הנבל ששולח וירוסים קטלניים? ובשביל לשרוד בקרב, אסטרטגיה ותזמון הם שם המשחק. אתם חושבים שמערכת החיסון שלכם תגבור על כולם? גלו זאת בטבלת האלופים. Biofighters, גוף האדם סומך עליכם.